הייתי שמחה. רציתי לשאול אם, לפי מה שאתה אומר, יכול להיות שגם הנשמה של הבן אדם התפזרה כביכול, כל פעם חלקים, והיא צריכה להתאחד. יש כזה דבר? הנושא הזה של הנשמה. הנושא הזה של האחדות והנפרדות הוא בהרבה רמות. מה זאת אומרת? זה לא שהיה רק תהליך אחד של דבר אחד שהתפשט. זה הדברים כל הזמן מתרחבים. זאת אומרת, תביני, קודם כל, עצם זה שהנשמה שלך קיימת, לצורך העניין הנשמה זה תודעה עצמית, בסדר? כאילו, המודעות שלך, שאתה אומר את המילה אני, זה הנשמה, לצורך העניין. עכשיו, עצם זה שהנשמה קיימת, זה עצמו תהליך של צמצום והיפרדות. מה זאת אומרת? כי כשאתה אומר אני, אז יש אני ולא אני. נכון? כשאת אומרת, נגיד לדוגמה, שאת מסתכלת על השולחן, את אומרת, זה לא אני. כשאת מסתכלת על עצמך, את אומרת, זה אני. עכשיו, זה עצמו תהליך של הגדרה. הגדרת האני, זאת אומרת, אחר כך אני אענה לך על ההיפרדות של הנשמה, אבל אני רק רוצה שתביני מה היה לפני האני. הסבל, מה זה סבל? סבל זה חוסר שלמות, אוקיי? למה נובע הסבל? מהרצון. למה נובע הרצון? מהרצון להגיע לשלמות. זאת אומרת, הסבל מהותו החוסר שלמות. אבל החוסר שלמות שיש לאדם נובע מעצם קיומו. עצם זה שאת קיימת ואת אומרת את המילה אני, עצם זה שאת אומרת זה אני וזה לא אני, שאת חווה את זה. זה לא עניין שמה את אומרת, עניין שמה את מרגישה. כאילו אם מרביצים לשולחן את לא מרגישה את זה, ואם מרביצים לך את מרגישה. עכשיו זה בסדר שאת מרגישה, השאלה אם אכפת לך. זאת אומרת, אם מרביצו לשולחן לא אכפת לך, אם מרביצים לך אכפת לך. זאת אומרת שבעצם את חווה את האני שלך, בשונה ממה שאת חווה את הישות של השולחן, או בשונה ממה שאת חווה את הישות של מישהו אחר. עכשיו, זה עצמו הנפרדות. את כאילו, זה עצמו הנפרדות, וזה עצמו חוסר השלמות. זה שיש, כי אם לא היה אני, אם לא היה אני, נגיד שלא היית קיימת לדוגמה, תחשבי עכשיו שכל המציאות הזאת זה סרט אחד גדול, ואת מסתכלת על הכל מבחוץ. אז יכול להיות לך טוב, יכול להיות לך רע, אין לך את הטוב והרע. את לא אומרת זה טוב וזה רע. זה סרט, אני צופה על הכל מבחוץ. אבל ברגע, את מבינה? כאילו, זה לגבי, קודם כל, לגבי הנושא של האחדות. זאת אומרת, האדם בסופו של התהליך אמור להגיע לנקודה של לפני האני. זאת אומרת שמבחינתך תחווי בפרספקטיבה מסוימת, לא יהיה אצלך הבדל בין אני ללא אני. כאילו, הדבר הכי סובייקטיבי שלך, הכי אישי שלך, זה האני שלך. כאילו, זה, אתה יותר בטוח שאתה קיים מאשר כל דבר אחר. ואף על פי כן, את צריכה שזה לא יהיה פרסונלי. כאילו, שהאני שלך לא יהיה רק אני. כאילו להבין שהאני ולא אני זה אחד. לא לקחת את הדברים אישי, אני ולא אני זה אחד. עכשיו, אז הפיצול הראשון שכל אחד חווה זה האני. זאת אומרת, יש מציאות, זאת אומרת, בוא נשאל שאלה, מצד המציאות הכללית, יש הבדל, כאילו צריך לנסות לדמיין את זה רגע אחד. זאת אומרת, יש פה חדר, אוקיי? בחדר הזה יש דברים. אבל יש פה דבר שנמצא בחדר הזה במקביל לכל הדברים. מה נמצא בחדר הזה במקביל לכל הדברים? המקום, נכון? יש פה מקום, ובתוך המקום יש דברים. עכשיו, גם אם נוציא את כל הדברים, או נכניס עוד דברים, המקום נשאר אותו מקום. אנחנו מסכימים על זה? נכון? המקום, הוא לא משתנה לפי כמות הדברים שמכניסים ומוציאים. עכשיו תנסו להתרכז רגע אחד. בואו נחשוב שכל אחד ידמיין לצורך העניין שהוא, שהישות שלו זה המקום. זאת אומרת, שהוא ינסה להסתכל על הדברים מהפרספקטיבה של המקום. מה הכוונה? יש אני, נגיד, יש את הגוף שלי, ויש את הכיסא, ויש את השולחן. עכשיו, הדברים האלה שונים, אחד נפרד מהשני. אבל יש את המקום. המקום מבחינתו, הוא נשאר אותו סך מקום, בין אם נמלא את החדר, בין אם נרוקן אותו, נכון? זאת אומרת שהמקום, כביכול, הוא לא מרגיש את ה... הוא לא מרגיש אותי. מבחינתו, הוא לא השתנה, אין אצלו שום שינוי. אנחנו מסכימים? עכשיו, אם לדוגמה מישהו מפה היה חווה את עצמו כאילו הוא עצמו המקום, האם היה שייך להגיד אני ולא אני על דברים כאילו, מבינים את מה ששאלתי? מה הבנת? מה הבנת את השאלה? מה הבנת ששאלתי? שבמידה ולא הייתי רואה את עצמי נפרד בשקל הקבוצה, אלא חלק מכל ההוויה שלי בחדר הזה, אז לא הייתי, לא היה הבדל. ביני לבין שאר הדברים פה. זאת אומרת, יכול... זאת אומרת, יכול להיות שהיה רותם? הדר. יכול להיות... אינבל, אוקיי. יכול להיות שהיה הדר, אבל לא היית חווה את זה כנפרד מהאני. זאת אומרת, לא יצויר, כי קשה להבין את זה כאילו, כי צריך להבין שמהפרספקטיבה של המקום, אנחנו כאילו לא נמצאים, כי מבחינתו הוא לא השתנה. אין את זה שום שינוי, אתה יכול לראות בו, הוא נשאר אותו דבר, אתה יכול, כי אתה לא יכול להעלים אותו.
למרות שמצד האמת גם המקום אפשר להעלים אותו, גם המקום יש אצלו אני ולא אני. מה המקום אומר, על מה המקום אומר לא אני? מי יודע, חידת היגיון, על הזמן. המקום והזמן הם שתי ישויות שונות, אז המקום אומר לא אני על הזמן. הוא אומר הזמן זה לא אני, והזמן אומר לא אני על המקום, בסדר? והמציאות האחת היא מה שיש לפני הזמן והמקום, אבל, אבל זה כבר עניין אחר, אבל לצורך ההמחשה, מה שבאתי להגיד שהאדם אמור להגיע לחוויה מסוימת, שבה הוא לא יחווה אני ולא אני, כמו שהמקום, מבחינתו כל מקום זה הוא, אין אצלו, הוא לא, אז הוא לא יכול להגיד שם יותר טוב ופחות טוב, כאילו. זה דבר ראשון, זאת אומרת, הדבר ראשון זה שההיפרדות של האני היא עצמה צמצום. זאת אומרת, עצם זה שאת אומרת את המילה אני, זה עצמו פיצול של המציאות. כי את שאלת איך האני התפצל, את כאילו הלכת מהאני ומטה. אני אבל רציתי לקחת אותך צעד אחד אחורה, שתביני שעצם קיומו של האני כישות עצמאית, זאת אומרת אני ולא אני, זה כבר פיצול. ואם אנחנו רוצים להעמיק, עצם קיומו של המקום זה פיצול, כי הוא פיצול מהזמן. כי לפני המפץ הזמן והמקום היו ביחד, כי הם לא היו. ואז התפצל הזמן והמקום, ובתוכם התפצלו כל הדברים. וצריך לחזור לנקודת הלפני הכל. עכשיו אני אענה לך, עכשיו, אחרי שהאני נוצר, אחרי שהאני נוצר... בסדר, בסדר. לא, כי גם צריך להבין את השורש. השורש זה לא להתחבר לאני. השורש זה לא להתחבר לעצמך. השורש זה להתחבר לשורש של עצמך. זאת אומרת, שאומרים תתחבר לעצמך מצד האמת, לא הכוונה תתחבר לאני שלך, הכוונה תתחבר לאני האמיתי שלך, שהוא המציאות. שהוא מה שהיה לפני כל מה שהיה. זה נקרא האני האמיתי, אתה מבינה? כי המיקוד צריך להיות לא רק באיך אני מתחברת לעצמי, אלא באיך אני מתחברת לעצמי, כאילו זה לא עצמי, זה עצמי. ומצד האמת גם זה לא עצמי, כי זה המקום. צריך להתחבר למה שהיה לפני המקום. זה העצמי. אז יש שלבים, לא? כן, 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 כן. כן. אבל, אבל רצוי לדעת, אבל רצוי לדעת. צריך להתחבר, צריך להתחבר למקום שבו אין הכל, שבו עוד זו לפני שאתה אומר הכל. כי אם אתה אומר הכל, זה עדיין יש לך דברים שונים. צריך להתחבר ללפני הכל, ללפני ההגדרה בכלל. עכשיו, כי, תביני, כי צריך לדעת מה המטרה הסופית. אם יודעים מה המטרה הסופית, יותר קל לכוונן את עצמך. עכשיו אני אענה לך. עכשיו, אחרי שהאני נוצר, אחרי שהאני נוצר, עכשיו יש ממנו פיצולים. מה זאת אומרת פיצולים? יש פיצולים של רגשות, יש פיצולים של רצונות, ויש פיצולים של ישויות, של הזדהויות. מה זאת אומרת? לדוגמה. הרגל שלך היא פחות אני מאשר הראש שלך, נכון? עכשיו אני אצביע על הרגל שלך, אני אשאל אותך מי זה, תגידי זה אני, נכון? אני אצביע על הראש שלך, תגידי זה אני, נכון? אבל אם נשאל אותך על מה את רוצה לוותר, אם את חייבת לוותר על משהו, מה את ותרי על הרגל? זאת אומרת, את אומרת, זה נכון זה אני, אבל מוכנה לוותר על הציפורן. עכשיו אני אומר לך על הציפורן. תתחיל מהציפורן. כן, בסדר? אבל זה בא הכל מהראש. זאת אומרת, אם יקחתו לי את הציפורן, אני ארגיש שידיים ישנה שם. כן, אבל אני אומר, האני שלך... יש איזה שם אפילו. אני יודע, אלה ש... כן, כן, פנטום. כן. אבל אני אומר משהו אחר. אני אומר משהו אחר. אני אומר, בואי נניח, היד שלך היא את, היא את. הראש שלך הוא את, הוא את. אבל מה יותר את, מה יותר אני? כשאת אומרת את המילה אני, כאילו גם כשאת אומרת את המילה אני, יש לך דרגות של אני, לדוגמה. אני קודם כל זה התודעה שלי, אחר כך זה המחשבה שלי, אחר כך, לא, כי אני יכול להיות קיים גם בלי לחשוב. אז קודם כל זה התודעה, קודם כל שאני יודע שאני קיים זה האני, התחושה. אחר כך זה אני חושב, אני רוצה, אחר כך נגיד זה המוח, אחר כך זה הראש, אחר כך זה הגוף, אחר כך זה יכול להיות הרכב, אחר כך זה יכול להיות הרכוש, אחר כך זה יכול להיות הילדים, לאו דווקא אחר כך, זה לא משנה. נגיד שבן אדם אומר אני צריך, נגיד שמישהו אומר, אומר לו, למה אתה עובד? הוא אומר, אני צריך, אבל אתה לא צריך, אתה צריך את זה לילדים שלך, נכון? שאמרתי, אני התכוונתי לילדים. זאת אומרת שהאני שלו גדל. עכשיו, מה האדם מתעסק בחיים שלו? בלהגדיל את האני שלו. מה האדם מתעסק כל החיים? להגדיל את האני, למה הוא צובר עוד נכסים? כדי שיהיה לו אני יותר גדול, למה הוא רוצה להתרבות? למה הוא אומר, אני רוצה להביא ילדים לעולם? כדי שיהיה יותר אני. נכון, למה? כי הוא לא קולט שגם זה אני. הוא, אם היה לו שכל בקודקוד, הוא אומר, רגע, גם זה אני, מה אני צריך, כאילו, איך אני יכול להתרבות? זה אני וזה אני וזה אני, כאילו, מה שייך להתרבות? אבל הוא, בגלל שהוא חושב שהוא זה הגוף הקטן הזה, אז הוא אומר, אני רוצה שאחרי שאני אמות, יהיה עוד כמוני, כאילו. זה הקטע שלו. עכשיו, ואז הוא רוצה שגם יהיה שילוט, שהוא תורם לבית חולים, שגם יהיה את השם שלו, למה? כי אז האני שלו נהיה יותר גדול, כאילו, הוא תופס יותר מקום בעולם. עכשיו, מאיפה זה נובע הרצון הזה של הבן אדם? מכך שמצד האמת,
מי הוא באמת? שבן אדם אומר אני, מצד האמת מי הוא? מצד האמת הוא כל המציאות. עכשיו, האדם כן צריך להגדיל את האגו שלו, אבל להגדיל אותו בצורה הנכונה. מה זאת אומרת להגדיל אותו בצורה הנכונה? מה זאת אומרת להגדיל את האגו? אם לצורך העניין האני הוא האגו, אז מה זה להגדיל את האגו? להגדיל את האני, לצבור נכסים, לצבור רכוש, לצבור עדיות, לצבור יותר לחלוש את דברים, כאילו האני שלך יותר גדול. אבל זה הכל תמיד יהיה כטיפה מן הים ביחס למי שאתה באמת. כי מי שאתה באמת זה המציאות בכבודה ובעצמה. זאת אומרת, אתה רוצה באמת להרגיש שאתה רצינית, תבין שאתה המציאות. עכשיו, למה הדבר דומה? למלך שנזרק לכלא, חטפו אותו, נזרק לכלא, אוקיי? עכשיו הוא עבד, ואז הוא, מה הוא עושה? הוא אומר, עכשיו אני רוצה להיות מנהל מחלקה בכלא. למה הוא אומר את זה? כי הוא רוצה להרגיש שהוא מלך. אבל אומרים לו, תקשיב, אתה לא צריך להתקדם בכלא, אתה יכול להתקדם לחזור להיות מלך. זאת אומרת, מה שאני בא להגיד, שכל ההתקדמות במרכאות של הבן אדם, שהוא רוכש עוד ועוד ועוד ועוד, זה הכל משחק. למה זה משחק? כי מצד האמת, אתה רוצה להתקדם מצוין, אבל תתקדם למי שאתה באמת. מי אתה באמת? אתה המציאות בכלל. שבן אדם לדוגמה, נגיד, לומד קורס מסוים. למה הוא לומד קורס? כדי להגדיל את היכולות שלו. הוא רוצה להגדיל את היכולות שלו. הוא רוצה להיות מסוגל להיות עם יותר כוח. אבל למי יש כוח בלתי מוגבל? למציאות. עכשיו, מצד האמת, כל מה שאתה צריך לעשות זה להתחבר לתודעה של המציאות. זאת אומרת, בסופו של דבר האדם אמור לחוות שהוא עצמו המציאות. אתה גם, אם אתה רוצה להגיד שאתה גם הגוף שלך בסדר, אין בעיה. אבל מצד האמת, אתה יותר המציאות, אתה יותר ההוויה מאשר הצמצום הקטן הזה שכרגע אומר, אני בגוף הזה, במקום הזה, זה לא... ואז אם אתה מתחבר לשורש, זאת אומרת, אם כשאתה אומר את המילה אני, אתה מתחבר להכל, אז במילה יש לך כבר את הכל במכה אחת. למה? כי יש לך כוח אינסופי, כי כל מה שאתה קורא זה כרצונך. לדוגמה, הרבה אנשים מרגישים שאין להם בחירה על דברים. למי יש בחירה על הכל? למציאות, כי היא עושה את הכל. עכשיו, אם היית מתחבר לתודעה של המציאות, אז לא יכול להיות שהיית חווה חוסר בחירה, כי אתה זה שבוחר. זאת אומרת, שאם היית הולך ברחוב ומישהו זורק עליך אבן, מי בחר שיזרוק עליך אבן? אתה. אם יתוש היה עוקץ אותך, מי בחר? זה אתה, למה? כי אתה חווה את זה דרך התודעה של המציאות, אתה בוחר את הכל. אתה בכבודך ובעצמך בוחר את כל מה שקורה. עכשיו, למה הדבר דומה מאוד כיוון? זאת אומרת, איך אתה בוחר שיזרקו עליך אבן? מאוד פשוט. כשאמרת איך אתה בוחר שיזרקו עליך אבן, נכון? כן. כששאלת את זה, שאמרת אתה, למי התכוונת? לאליעד. אבל אני אמרתי, ואז אמרת עליך, התכוונת עוד פעם לאליעד. אתה בוחר שיזרקו עליך אבן. אמרת אתה התכוונת לאליעד, ועליך גם לאליעד. אבל אני אומר שהתודעה של האדם צריכה להיות שכשהוא יגיד את המילה אני, הוא יתכוון בכלל למציאות. כן, אני צריכה לגמרי שלנו. אתה מדבר עם בן אדם, אתה שואל אותו מי אתה, אני עורך דין. יש לי 3 ילדים. זאת אומרת, הוא מסתתר מאחורי המציאות. אבל זאת מציאות. מציאות מסוימת. צורת מציאות. מי אתה באמת? מי אתה בעצם, אבל זאת מציאות שהוא עורך דין והוא יש לו 3 ילדים. אבל זה בעצם איזה מחסום, שהוא מסתתר מאחורי זה, כי זה לא הוא. כי זה לא מישהו, זה כמו שמישהו אומר, מי אתה? אני חולצה שחורה. מה זה מי אתה? זה לא אתה. חולצה, יכול להחליף את זה. לא אתה. אבל זה גם מציאות. נכון, השאלה היא מה אתה מזדהה. השאלה היא מה אתה מזדהה. זה כמו אליסה, עוד פעם בארץ הפלאות, שבגלל שהיא החליפה את הגדלים שלה, פתאום היא נהייתה יותר קטנה, יותר גדולה, אז היא שאלה את עצמה, מי אני? רגע אחד. כאילו, מי אני? האם אני זה הזיכרונות שלי? האם אני זה החוויות שלי? מי זה אני? מה זה הדבר הזה אני? ויש פה שני אני. האני הראשון, זאת הישות שמודעת לעצמה. הישות שמודעת לעצמה, היא חווה חוויות, היא חווה רגשות, וכולי וכולי. אבל האני הראשון זה הכוח שמניע את הכל. זאת אומרת, מה היה לפני המפץ הגדול? זה את. מה היה לפני בריאת העולם? זה את. קחי לדוגמה, כי זה מה שאת באמת, כאילו, מבינה אותי? לא, מה הבנת? רגע, שנייה, ואם את מסתכלת מהפרספקטיבה הזאת, אם כשאת אומרת את המילה אני, את מרגישה שאת הדבר הראשון שמניע את הכל, אז במילה, מי בחר שיזרקו על אליעד אבן? אני. זה לא מי בחר שיזרקו עליי אבן, זה מי בחר שיזרקו על אליעד אבן, זה לא אני. אבל